טוב, אני לא בטוחה שאתם שומעים אותי, אבל אני מגללת בערוץ וואטסאפ של המרוץ המיליון, אוקיי? מגללת עונה, אבל מה אני קולטת כאן? מה הקשר? מה הקשר לרובלוקס למרוץ המיליון? תגידו לי. למה? המרוץ המיליון? וואי, אני לא זוכרת איך קוראים לזה. שכחתי את השם. אבל תגידו לי, מה זה קשור? כאילו, מה סטיל הברנדרוט קשור למרוץ המיליון? למה שהם ישימו את זה? אני לא מבינה את המרוץ המיליון הזה, אבל הכל היה סבבה, גיללתי, אבל למה שהם ישימו סטיל הברנדרוט במרוץ המיליון? זה פשוט... מה קשור? מה?